בוקר טוב, עולם שטוח 12, היום ה-26 לשישי 2023. טוב, היום אני רוצה לעשות משהו מיוחד ועוד יותר נודניק ממה שאני עושה בדרך כלל. אני רוצה לשיר בשני קולות עם בחור בשם סנטוס, שמסביר איך נקרא לזה, את הבסיס העובדתי שמפרק את כל הוואנטה של הכדורים המעופפים ב-2.2 מיליון קמ"ש בוואקום אינסופי של 14.5 מיליארד שנות אור, שזה זמן. אז אני וסנטוס נעשה שלכם שיר בשני קולות לגבי הדברים הבסיסיים, כן? וזה לא רק למתחילים, זה בשביל שכולנו נבין את הקונספטואליה של השקרנים. זה סנטוס שלנו, ופה נראה מה הוא מסביר. יש גם תרגום, כך שהכל נוח למי שחדש בעניין, הכל העניין, שאין תירוצים, ואני גם אחזק את דבריו. Like on a whiteboard. So we have 4 motions. Now these are the 2 first ones that you taught in kindergarten. The rotation of the Earth, giving you the day at 1,350 mile an hour at the equator. There's the equator. שוב, כמו שאמרתי, אני אעשה בשני קולות. סיבוב, כן? עכשיו, כל העניין הזה, לפני שאנחנו מתחילים, כל העניין הזה, אתם תראו שהכל מוגדר במיילס, וכל השקרים הסתניים שלהם, כן? הם מקודדים במיילס. אז אני אסביר לכם את זה קילומטרים לשעה, כן? אנחנו מדברים פה על מסביב לכדור הארץ, סביב צירו 1,600 קמ"ש. כן? מח. That's roughly Mach 1.3. So 1.3 times the speed of sound. Then the Earth is rotating around the Sun every year at 66,600 mile an hour. 666. הבנתם את הקטע? הם מקודדים במיילים. אבל מה שזה אומר זה בסביבות 105,000 קמ"ש. אוקיי? 105,000 קמ"ש. חשוב. למה חשוב? כדי להבין כמה מגוחכות הטענות של הפסודו-מדענים, שאנחנו תחת המסגרת איך נקרא לזה, חינוכית שלהם, שמותר להם גם להחדיר בנו דברים שהם הרי מזעזעים מעצם מדהימותם המופרכת. במהירות כזאת כבר, איך אומרים, מחוץ ליכולות שלנו להתקיים במהירויות האלה, על פי הנתונים, תכף נראה על האדמה. And that's roughly Mach 88. Another interesting number. But see, what they don't factor in is that our Sun is orbiting the Milky Way galaxy. And they don't tell you how long it takes for it to do that. But they tell you that it's doing 550,000 miles an hour, which is Mach 718. Take note, that's 718 times faster than the speed of sound. There is no material known to man that can withstand something between 20 and 108, but they tell you that it's doing 550,000 miles an hour, which is Mach 718. Take note. 718 מח. מח כמו ש... עוד פעם, אני יודע שזה בשני קולות, זה הקולות רקע, כן? מדובר ב-718 פעמים 1,600 קמ"ש. That's 718 times faster than the speed of sound. There is no material known to man that can withstand something between 20 and 30 Mach. It
pulverizes everything and anything that ever tried to go faster than 27 Mach. זה דרך אגב המהירות של מה שהם קוראים לו לוויינים ומה שהם קוראים לו תחנת החלל. בסביבות הגבול הזה שבו דברים פשוט נעלמים מעל פני האדמה, מתפוצצים, מתפרקים, דסינטגרייט, אוקיי? במהירויות האלה של עשרות אלפי קמ"ש. זה אומר שבנקודה הזאת, הסיפור הזה שאנחנו אוכלים, בנושא של החלל והאסטרופיזיקה וכל הסיפור הזה, הוא לחלוטין חתול בשק. שקר מוחלט, מוחדר דרך הכל, מאז הגן. עם הגלוב במדף. זה, איך אומרים, הכל מתוכנן מלמעלה. משרד החינוך שמחובר למשרד חוק ממשלתי, שמחובר אנחנו ממשיכים לשתף פעולה עם ההצגה הזאת. אתם מבינים איזה הצגות הולכות למטה אחר כך? קורונה, מלחמות עולם, איך אומרים 9/11, שקרים, משהו. Now, our Milky Way galaxy is actually orbiting what they call the center of the universe or the central sun. And that is 650 million miles an hour, which translates to 870,000 miles. 870,000 מאך. כלומר, 870,000 פעמים המהירות של מאך אחד. ש-28, מעל 28 מאך, זה בלתי אפשרי שמערכת כמו במציאות, אם אנחנו חיים במציאות הזאת, המערכת הייתה מתפרקת לאבק. לא בתיאוריה, בעובדות הפיזיקליות. Now, their retort when you say, how can this be possible? Their retort is, well, it's space, it's a vacuum. Well, let's have a look at what vacuum means, shall we? Dictionary. A space entirely devoid of matter. Well, קודם כל, אשכרה, כדי שנבין. אתם הבנתם, נכון? כן, אני יודע. עוד פעם, כמו שאמרתי, זה הקולות רקע של הבחורות. אתם מבינים מה זה ואקום, נכון? צריך להוציא את החומר. והם אומרים שהוואקום בחלל הוא נטול חומר, לחלוטין. חייב, כי אם לא, יודעים. זה רק לציין ולחזק. Why did this article here in New Scientist, solar system caught in an interstellar tempest? Why would it say this? The solar system is travelling through much stormier skies than we thought, and might even be about to pop out of a huge gas cloud. We have been gliding through for at least 45,000 years. That's the implication of a multi-decade survey of interstellar and wind buffeting the solar system, which has revealed an unexpected change in the wind's direction. Wind in a vacuum. אתם מבינים? רוח בוואקום. רוח בוואקום. תגידו לי שלא עבדו עליכם בבית ספר. ובכלל, בטלוויזיה, בכל מקום, זה מסביבכם. רוח בוואקום. אז זה רק אני, או שבאמת מסתלבטים עלינו עוד מלמטה, כן? חבר'ה, כמו שאמרתי בסרטון קודם, הם נקראים מצחוק עלינו. נקראים, חבר'ה. אם אתם מאמינים לכל מה שאמרנו, שהם מספרים לנו שאנחנו. אתם מבינים? Vacuum, gas in a vacuum. Gas is matter.
It is one of the four states of matter: plasma, gas, liquid, and solid. How does gas become matter? Well, they change. Water freezes and from liquid becomes a solid. Gas produces what's called deposition and becomes solid. Gas can be solid or liquid, depending on how it transitions into that state. So you can't have a vacuum and gas. And by the way, isn't it interesting how in this article they're pointing over here? Have a look at this. There's our sun, and the sun, it says direction of sun's motion. Oh. And where is it pointing to? Well, it's pointing away from Sirius, directly away from Sirius, which is behind it. Therefore, we should be able to look at those stars, and we should be able to teach our generations of intelligent children to come. See those stars over there? That's where we're headed. At Mark 870,000. לפי מה שהנתונים אנחנו זזים איך אומרים, ב-870 אלף מח, כן? שזה מח אחד זה 1,600 קמ"ש. משהו שבכלל שום דבר, מקום שבו שום דבר לא יכול להתקיים. Which translates to 5,694 billion miles every year. Now, if we're travelling at 5 to 6 trillion miles every year, you think those stars over there where we're heading toward would get brighter? And those stars that we're going away from would get dimmer and eventually disappear. And yet, Aries, Taurus, Gemini, Cancer, Leo, Virgo, Libra, Scorpio, Sagittarius, Capricorn, Aquarius, Pisces, in the same shape that they were as recorded by the Egyptians and the Mayans at least 500,000 years ago. Same shape, no distortion, no parallax, every year, same old stars. Come March, there's Aries. Come May, April, there's Taurus. May, there's Gemini. אותם כוכבים, אותם קונסטלציות, כביכול אותו כיוון, במהירויות בלתי אפשריות מבחינה פיזיקלית על המקום בו אנחנו חיים. כלומר, הכל תיאוריות. גם אם החישובים שלהם מבחינה מתמטית כביכול יושבים, גם המוזיקה שלי יושבת, והדואט שלי, סנטוס, עובד. Where are the random stars? It's a really boring show if you're a God believer. God, you're very disappointing. We're travelling at 870,000 mark and there's nothing new to show us in the skies. And if you're an atheist, yeah, I'd be really angry at the Big Bang Theory. Because the Big Bang is hurtling you through space at 870,000 mark. And it's not even showing you anything interesting that's new and random in the skies. It's just those same stars. And Polaris is still there. We haven't gone past it. Keep going. Always in the same coordinates. Always, always, always. Sirius has always been 6 hours and 45 minutes right ascension of meridian and 19 degrees south declination since time immemorial. כמקשה אחת את הכוכבי לכת, כמקשה שנייה למי שקצת מבין העומק, ואת השמש והירח כשני דברים שונים שמאירים על ההר. ככה זה יכול להיות מוסבר באותה מידה מבחינה ויזואלית. יתרה מזאת, ויזואלית, אנחנו יודעים, העולם שטוח ולא בתנועה. אנחנו רואים את זה. גם אם אנחנו
אנחנו מסרבים להאמין בגלל שהכבוד שלנו נפגע, שעבדו עלינו, על ההורים שלנו, על הסבים שלנו. בטלוויזיה פשוטה. והיום עם הטכנולוגיה של היום אנחנו יודעים במה מדובר, חביבי. Sentro, they do take pictures of new stars or of nebulas, and NASA shows us images all the time of new nebulas. Can you touch on that? Nebulas. No, I'm going with what you Yeah, I said, know. because they just did something and say, look what we found. Yeah. Salt and pepper. Yeah. You have to remember that those nebulas and explosions and new things in the skies that scientists show us, they are CGI images. They're not photos. Okay, so they're showing what they want you to believe. They're showing you that there's this infinite space and it's a vacuum and yet it's got stars in it. So, yeah, well, we won't talk about that really. Why is there always fear about, oh, one day we're going to crash into some comet's going to come from nowhere, some meteorite, some... מהשמיים חלל שמכרו לכם. אין סיכוי שדבר כזה יקרה, כך שמפרפמים את הנושא הזה, כמובן. הרי זה בטח, אתם צריכים כל היום להיות בטרור, דורי דורות. חולי נפש. האנשים שמנהלים אותנו דינם כלייה, פשוט מאוד, דינם כלייה. ואנחנו יודעים, הם שם למעלה, הם אפילו הרבה מהם חשופים. Space junk, you know, something scary. Probably because it doesn't exist. In Disneyland it does, but not in reality. בשני קולות, כדי שנוכל להבין טוב, או שאתם תוכלו להבין טוב, עד כמה למעשה הם לא עוברים על החוק. העולם כדור, אתם כלום, חסרי משמעות, שום דבר, ובעצם בין השורות זה אתם עבדים, אתם תשלמו, אנחנו נתעשר, נקרא לזה טמטום מוחלט, כפירה בבריאה, והם ישלמו על זה. מי אתם? יהיה בסדר.